אוי, שיט. אז מה ככה, כאן היום בסרטון חדש, וגם עדי פה. חלק רביעי, יאללה, נתחיל. אני נותן לו את הלידר שנייה. נחזיר את הלידר אחר כך. הנה, יש היום טורניר ב5 בלילה. נכון, זה טורניר, איך קוראים לו? שנייה רגע, בסדר? כן. אני FK. אוקיי. אני שנייה חוזר. אוקיי. ביי. ביי, לבריאות. אז חברים, חבר שלי הלך לכמה זמן. כן, מה נעשה בינתיים? אין לי מושג. אי אפשר ללחוץ על זה. מה? אפשר לשים את זה? כן. למה זה לא עובד? הוא קטע פה קטע. בית. טוב, שנייה. חכו שנייה. למה זה לא עובד? את זה אין לי מושג. בוא נעבור פה קטע.